עכשיו במעבר חד, כמו שאומרים בטלוויזיה, וגם בחיים בעצם, לחנות בגדים ותכשיטים שהיא ממש לא עוד חנות. בסיפורי אופנה, מייבאת הבעלים, מודל ייחודי שפגשה בשיטותיה בעולם, מרכז נשי הכולל סדנאות, חוגים, הרצאות, וכמובן פריטי אופנה משובחים מיובאים מחול. ליאת הלוי כהן שלנו קפצה לסיבוב. השנה האחרונה הייתה השנה של שרונה. היא השילה מעל 30 קילוגרם ממשקלה, נפטרה מכדורי הסכרת ופתחה את סיפורי אופנה, מרכז נשי שמציע בגדים ואקססוריז לצד בית קפה קטן, סדנאות וערבי נשים. אני מאוד מאמינה בנשיות שלנו, מאמינה שאם שרונה יכלה לצאת ממצב של, אני אומרת, מוות טוטלי, אין אישה שלא יכולה לעשות את זה. כשאישה נכנסת לפה היא בעיקר מחייכת. היא אומרת איזה אנרגיות, איזה כיף, איזה... ממש לתת להם כוח. וזהו, אחרי החגים בעצם יתחילו כאן ערבי נשים וסדנאות לנשים, ריקודי בטן, ערבי יין לנשים, קפה, תיאטרון, תקשור, רוחניות. כל דבר שאישה למדה ורוצה לבטא את עצמה, זאת הבמה שלה, זה המקום שלה. את פרטי הלבוש התיקים והתכשיטים השונים מביאה שרונה בעצמה מיפן, קוריאה ופריז במטרה לעשות מהפך אופנתי לנשות הצפון. אני רוצה להגיע למצב שנשות קריית שמונה, גליל עליון, נשות הגולן, לפתוח להם איזשהו צוהר לעולם בתחום הסטיילינג ובתחום הלבוש ובתחום היופי, להביא להם בעצם את יפן, את ניו יורק, את תל אביב, את שנקין, את כל המקומות שביליתי בהם, עברתי בהם, להביא אותם לכאן. שמו של המקום שפתוח רק כחודש וחצי כבר יצא למרחוק. נשים ששומעות על הסיפור האישי הקשה של שרונה מגיעות כדי להתחזק, לקבל מילה טובה, לפרגן לעצמן, ואפילו סתם כדי להירגע על כוס קפה. הן מגיעות לכאן נשים שעברו תקיפה מינית, נשים שעברו התעללות פיזית, נשים שירדו מנכסיהן ופתאום לא יודעות מה לעשות עם עצמן, נשים שבכלל עזבו מקומות עבודה והתחילו לפרוח למקום אחר. שאישה תגיע לכאן היא פשוט תרגיש בבית. מאושרת כשאת כאן? יש לי פחדים, אני לא אשקר, אני מאוד פוחדת. אני נתתי את כל הביצים בסל אחד, אבל אני מאוד מאמינה בשרונה, ואני מאמינה בנשים שיגיעו לכאן ויהנו מכל היופי והכיף שיהיה כאן.